מה הולך? אנחנו בפרק 18 בקורס המערכות הפעלה שאני לומד ביחד איתכם, אז אנחנו נמשיך עם מולטי פרוססינג, ואת הפרק עצמו אנחנו למעשה נתחיל בזה שנעשה לעבור קצרצר לנושא שנתחיל אותו שיעור הבא והתפרס כנראה על כמה שיעורים, שזה תקשורת בין פרוססים. תוך כדי אנחנו גם כן נסביר על ההבדלים בין הרצת פעולה מורכבת בפרוסס אחד, לעומת הרצה של אותה פעולה מורכבת כתתי פעולות בכמה פרוססים בצורה מקבילה. את שני הדברים הללו אנחנו נדגים בצורה ציורית. לאחר מכן אנחנו נעבור לתוכנית שכתבתי, שלמעשה תעזור לנו להמחיש את כל מה שאני ציינתי למעשה פה ואת כל הרציונל. תסביר לנו את זה בצורה פשוטה, מה שכן, את אותה התקשורת, בגלל שאנחנו לא נלמד אותה היום באמת איך לעשות, אנחנו כביכול כאילו נעשה תקשורת בין פרוססים, אוקיי? אנחנו נשתמש באמת עם אותו האקזיט קוד שפעם אחת הזכרתי. אנחנו למעשה נלמד איך לשלוח אקזיט קוד ואיך לקבל ולקרוא אקזיט קוד, נכון? זה מהפרוסס הילד וזה עם פרוסס ההורה. וכביכול כאילו לעשות לנו תקשורת בין פרוססים על ידי כביכול אותם שליחת הודעות, כביכול על ידי אותו שליחה וקריאה של האקזיט קוד. עוד פעם, זה לא אמור לעשות כזה דבר, כי בפועל אותו האקזיט קוד אמור להיות בכלל, אמרנו, כאשר פרוסס למעשה מת, אז אם הוא ביצע את כל הפעולות שהוא היה צריך ולמעשה מת בצורה טבעית, אז כביכול יש שם את הקוד 0 וכל שאר הקודים זה למעשה איזשהו אירורים. אנחנו פשוט במקום אירורים נגיד שזה כביכול אותה הודעה שלמעשה רצינו לשלוח בין אותם הפרוססים. וזה כביכול כאילו יהיה לנו אותו התקשורת בין פרוססים. אז כלומר, התוכנית עצמה היא תוכנית דבילית ולא באמת ככה עושים, אבל זה יעזור לנו לעשות פה כמו סוג הקדמה כזה למה שאנחנו הולכים ללמוד. בנוסף, אנחנו נראה שבתוכנית שלנו למעשה לפרוסס הורה יהיה לו יותר מפרוסס ילד אחד. אז אנחנו נראה איך אנחנו יכולים לבצע קוד כאשר פרוסס ילד מסוים למעשה מת, ויותר מעניין אנחנו נלמד איך לעשות ביצוע קוד כאשר כל פרוססי הילדים למעשה מתים של איזשהו הורה מסוים, איך אנחנו באמת תופסים כזה מצב ויכולים באמת להריץ קוד מסוים בשביל זה. אז הקוד והתמונה יהיו בתיאור של הסרטון ובואו נתחיל. פרוססים צריכים לשתף מידע ביניהם. הם עושים זאת על ידי IPC, שנתחיל ללמוד על קשר לזה שיעור הבא. אז אם אנחנו נצא לתת פה איזושהי דוגמה בקשר לפרוססים שצריכים אולי לשתף מידע ביניהם, אז נגיד ויש לנו איזשהו מחשב ויש בו יותר ממעבד אחד, יש לו הרבה מעבדים, ונרצה לנצל אותו, כלומר לנצל, או לפחות לשאוף לנצל את כל המעבדים שנמצאים לרשותנו. ובוא נניח, בשביל איזשהו ביצוע פעולה מאוד מורכבת. אז במקום שאנחנו ניקח איזשהו פרוסס אחד ונבצע את אותה פעולה חישובית עבור אותה הפעולה המורכבת הזאת באותו הפרוסס היחיד, נוכל למעשה לקצר את זמן הריצה שלנו. ואיך נוכל לעשות זאת? על ידי שניקח את אותה פעולה מורכבת ונחלק אותה למעשה לתתי פעולות. כל תת פעולה כזה למעשה תרוץ בפרוסס משלה, ואם אנחנו מסתכלים על כל אותן תתי הפעולות האלו, אותן הפרוססים, הם למעשה רצים במקביל. אוקיי? ותוך כדי הריצה בפרוסס ההורה אנחנו למעשה נאסוף את התוצאות של כל פרוססי הילדים, וגם אם נצטרך אנחנו נגיד לפרוסס ההורה שלמעשה ימתין עד שנקבל את כל התוצאות מכל פרוססי הילדים, על מנת שהוא צריך לבצע על אותם התוצאות אולי איזושהי פעולה חישובית קטנה מסוימת. אוקיי? אז בואו קודם כל נתחיל מבחינה רעיון לגבי העניין של הקיצור עצמו. אוקיי? וגם כן מה הטרייד-אופים האלו שגם כן קיימים. בסדר? בואו נתחיל קודם כל מהצורה הפשוטה של הבנה ממש פשוטה. יש לנו פה איזושהי פעולה מסוימת. יש לי כרגע אפשרות או לבחור בעובד אחד או לבחור בשני עובדים שלמעשה עשו את אותה עבודה. בואו נגיד צריך לרתך וצריך גם כן לצבוע. אז נכון, כמובן לעובד הזה ייקח לו יותר זמן לבצע את אותה הפעולה. לעומת זה שנגיד אנחנו יכולים לחלק את הפעולה, נגיד הוא לצורך העניין צובע והוא לצורך העניין מרתך. נכון? אז זה ייקח יותר מהר, כי יש לי שני עובדים לעומת אחד. אז זה ברמת העיקרון למה אנחנו נרצה שכביכול יהיה לנו שני פרוססים שרצים במקביל שיעשו את אותה עבודה. למעשה נחלק את העבודה ביניהם כדי לקצר זמן. עכשיו, הכל טוב ויפה, אבל יש גם כן כמה דברים שצריך לקחת אליהם בחשבון. כמו שלצורך העניין, יש לנו נגיד אותו עובד אחד, אותם שתי העובדים שעושים פה את אותה עבודה, נכון? אז אם אני יכול לבחור ביניהם, אז אמנם מצד אחד פה אני מקצר את הזמן, אבל מצד שני גם כן, נכון? העלות של עובד אחד היא קטנה יותר מהעלות של שתי עובדים. ואיך זה בא לידי ביטוי פה אצלנו מבחינת הדברים של מערכת ההפעלה? נכון, אמרנו יש לנו את הרם. בסופו של דבר כל פרוסס מקבל חלק מהרם, אז אם יש לי פרוסס אחד, הוא למעשה מקבל פה את החלק הזה מהרם, לעומת זה שמקבלים פה, אתם רואים, יותר מהרם הזה. אז זה גם כן איזשהו טרייד-אוף שצריך להבין,
שאומנם אנחנו אולי נצליח לעשות את זה בצורה יותר מהירה, אבל אנחנו נבזבז יותר רם. עוד דבר גם כן שצריך להבין, למעשה, בואו ניתן את הדוגמה הזאתי, בואו נניח לצורך העניין, יש לי את אותה פעולה המורכבת, יש לי פה איזשהו עובד אחד, אבל נגיד אני כבר מראש אומר, אוקיי, אני רוצה לחסור זמן ולמעשה להביא פה עוד עובד בשביל לקצר את הזמן, אוקיי? בינתיים יש לי פה פועל אחד. ובואו נגיד לצורך העניין, לא יודע, נגיד אפילו הוא התחיל כרגע לעבוד, אוקיי? אני כרגע, נגיד שזה אני, בואו נגיד שזה אני, אוקיי? מה אני עכשיו עושה? אני הולך לחפש עכשיו איפה שהוא עובד. ולוקח לי זמן לחפש פה את אותו עובד. בסופו של דבר אני מביא פה את אותו עובד ואז הוא מתחיל לעבוד. עכשיו, הדבר הזה, מה שאני למעשה תיארתי פה בקטע הזה כאן, שאני הולך להביא נגיד אותו עובד הזה, הכוונה עצמה זה שאנחנו למעשה יוצרים פרוססים, יש פה את אותו ה-overhead הזה של יצירת פרוסס, אוקיי? זה לוקח זמן. אז לפעמים גם כן צריך לקחת בחשבון את כל הדברים האלו, אם בכלל משתלם לנו לעשות תוכנית שהיא מולטי פרוססינג או לא, כי לפעמים הזמן של היצירה זה עם הפעולה מאוד מאוד קטנה יחסית, אז אולי בכלל לא שווה לנו לעשות את זה, כי זה יכול לקחת לנו יותר מהזמן ריצה. אוקיי? אז זה לגבי כל מיני טרייד-אופים שקיימים לקשר לזה. עכשיו בואו נתאר את זה טיפה מבחינה ציורית כזאת. אוקיי? אז כמו שאמרתי, יש לי פה לצורך העניין איזשהו מחשב, בואו נגיד שזה מעבד שלנו, ופה יש לנו פה 5 מעבדים. איך עכשיו יכול לנו נגיד 5 מעבדים, בכוונה לי פה ככה איזשהו מספר כזה מצחיק מיוחד, או שאני יכול בביוס להגדיר שאני רוצה להשתמש רק בכמות מעבדים הזאתי והזאתי, או כדי שאני אוכל ממש להראות לכם, נגיד פה בתוך אותו הווירטואל משין שלי, נכון, במכונה הווירטואלית הזאת, אתם רואים תחת settings, בואו נראה לכם מה הקציתי פה מבחינת System Process, או אתם יכולים לראות, אני הקציתי פה למעשה 5 מעבדים עבור אותה מכונה הווירטואלית, כלומר יהיה לרשותה 5 באמת מעבדים, כמו נגיד בציור הזה שעשיתי פה. בסדר? עכשיו, מה אנחנו למעשה אומרים? יש לי פה, וגם אנחנו צריכים לשנייה עוד אפילו לפני זה, אני רוצה רגע כמעט שכחתי, איך זה בכלל קשור לאותו השיתוף המידע, אוקיי? כי ברגע שאנחנו למעשה מחלקים את אותה פעולה מורכבת, אמרנו, לכמה תתי פעולות או לכמה פרוססים, נכון? בסופו של דבר אמרנו שיהיה את פרוסס ההורה שהוא יאסוף את התוצאות. איך הוא יאסוף את התוצאות אם הוא פרוסס אחר מפרוסס הילד? כלומר, יש פה איזושהי תקשורת מסוימת בין למעשה פרוססים. אוקיי? אז זה איזושהי דוגמה לגבי השיתוף. בכל מקרה, אז אנחנו עכשיו מתחילים פה עם הציור, אמרנו, אז יש לנו פה איזשהו מחשב עם יותר ממעבד אחד. עכשיו, אם לצורך העניין תעשה את זה בצורה רגילה, את אותה הפעולה המורכבת, נגיד תעשה פה את אותה התוכנית, לא יודע מה כתוב לפני, אם היה כתוב או לא, לא מעניין. אני מגיע פה לאותה פעולה המורכבת, ואת אותה הפעולה המורכבת אני עדיין עושה את זה בפרוסס אחד. אוקיי? אז הדבר הזה ייקח זמן. ובסופו של דבר, למרות שמבחינת החומרה יש כרגע לרשותי, יש לי כרגע לרשותי 5 מעבדים. כלומר, יש לי 5, נגיד, אם תרצו עובדים, ואני מנצל כרגע רק אחד, כל 4 האלו נחים. אז חבל, נכון? כמובן חוץ מכל הטרייד-אופים שדיברנו עליהם קודם לכן. מבחינת העלות של העובד, מבחינת הדברים וכו' וכו'. אבל בגדול אם אנחנו מסתכלים בצורה מאוד פשוטה, יש לנו כרגע עוד 4 עובדים פה שכרגע לא עובדים. אוקיי? הייתי יכול לסיים את העבודה יותר מוקדם. אז מה אנחנו יכולים לעשות? אנחנו יכולים לעשות משהו כזה. אז אנחנו מתחילים להגיד את התוכנית עצמה רגילה, הכל טוב יפה, ואז מגיעים לפעולה המורכבת. בפעולה המורכבת אני רוצה לנצל ולקצר את הזמן של הביצוע שלה. מה אני רוצה לעשות? אני מפרק את אותה הפעולה המורכבת לתתי פעולות. כל תת פעולה כזו, נכון, אני למעשה יוצר פה פרוסס, והיא למעשה תריץ לי את אותו החלק, אוקיי? של אותו חלק של העבודה. וככה למעשה הם רצים במקביל, כלומר אותם 4 עובדים האלו, נכון? למעשה רצים במקביל, ואם כמובן עוד הפעם, נגיד לא מסתכלים על כל הדברים האחרים מעבר, כל overhead ועל כל מיני דברים, בכללי היה אפשר להגיד כאילו כביכול אנחנו רואים שהעבודה עצמה מתחלקת פה או פוחתת למעשה פי רבע, נכון? זה עוד פעם, זה לא באמת ככה, כי עוד פעם יש overhead ויש עוד דברים אחרים וכו' וכו', וגם כן זאת אומרת של הזיכרון שגם כן קשור, אבל בכל מקרה אם אנחנו מסתכלים פה לעומת פה, כנראה קיצרנו את העבודה, אוקיי? כי למעשה ניצלנו פה, נכון, לא מעבד אחד, אלא 4 מעבדים. עכשיו, בכוונה עשיתי פה נגיד 4, חילקתי את הפעולה ל4, כי בפועל יש לנו גם כן את הפרוסס עצמו של ההורה נגיד שרץ, ואני אעשה אותו נגיד כביכול כחצי, אבל אני אסביר שנייה למה. עכשיו, הפרוסס של ההורה, מה שהוא בגדול עושה, או רוב הזמן הוא, טוב, הוא חלק מהזמן הוא למעשה ממתין,
ולמעשה בגדול מה שבתוכנית שלי עשיתי הוא יעשה למעשה שתי פעולות של המתנה. קודם כל פעם הוא יהיה בהמתנה כאשר פרוסס ילד למעשה מת, כלומר נגיד, נכון, חילקתי את זה ל4, נכון? בוא נגיד עכשיו יש לי את זה, נכון? זה אותו אחד הזה כאן הכוונה, אוקיי? לצורך העניין בוא נגיד שזה סיים את העבודה שלו, הוא למעשה החזיר לי פה איזושהי תוצאה, בוא נגיד 30, לא יודע, אוקיי? עכשיו פרוסס ההורה אמור לאסוף את אותו המידע. זאת אומרת שפרוסס ההורה חייב בוודאות להמתין שאותו הפרוסס ילד הספציפי הזה ימות כדי לקבל את התוצאה שלו, נכון? אז זה דבר אחד שאני רוצה שפרוסס ההורה למעשה יעשה. למעשה אתם רואים, הוא בחלק מהזמן לא עושה כלום כי הוא למעשה ממתין. ואגב, מבחינת הקוד שכתבתי זה לא באמת שהוא, לא, המעבד עצמו נגיד לא יעשה משהו, כי למעשה ההמתנה שם היא קצת מכוערת כזאת, והוא, אפילו בהמתנה הוא למעשה עושה משהו. הוא למעשה יתאמץ הרבה כי זה הרבה פעמים רץ, אוקיי? ויש לדברים כאילו פתרון בקשר למולטי פרוססינג ומולטי טרדינג, אבל כרגע לא ניכנס לזה. בכל מקרה, אז כביכול נגיד הוא ממתין וזה, נכון? ונגיד עוד פעם אותו סיפור, גם כן הפרוסס הזה הוא סיים, אז הוא נגיד שלח פה 5, לא יודע, נכון? אז אותו פרוסס ההורה צריך לקלוט את זה שהוא מת, נכון? ולהמתין לו. וגם כן בכללי, בוא נגיד שאני רוצה לבצע איזושהי פעולה על כל אותם התוצאות, אז אני חייב שכמובן כל התוצאות יהיו בידיים שלי. אחרת, אם אני לא אמתין שכל הפרוסס הילדים למעשה ימותו, אז לא יהיו לי את כל התוצאות בידיים, וזאת אומרת, מה שאני ניסיתי לעשות פה, נכון? למעשה לא יעבוד בצורה טובה, כי חסר לי פה תוצאה או תוצאות. אוקיי? אז צריך לקחת כל הדברים האלו בחשבון. עכשיו, זו הייתה דוגמה למעשה כללית. בואו ניתן פה איזושהי דוגמה כרגע יותר פרטנית, שתתקשר לנו בקשר למה אנחנו הולכים לעשות כרגע בתוכנית, בסדר? אז בגדול קודם כל אותה פעולה מורכבת שאני רוצה לעשות זה נגיד איזשהו מערך. אוקיי? במערך עצמו יהיה משהו כזה. יהיו תאים, אוקיי? נגיד אם לא תעשי שם גול של 25, אוקיי? בכל תא כזה, נגיד באינדקס 0 יהיה לי 1, באינדקס 1 יהיה לי 2, באינדקס 2 יהיה לי 3 וכן הלאה. בסדר? עכשיו, מה שאני רוצה לעשות אותה פעולה מורכבת זה למעשה לסכום את כל התאים של אותו המערך, אוקיי? אז פעם אחת אנחנו נראה כמה זמן ייקח לי, כי אנחנו נעשה את כמובן בדיקה של זמן. כמה זמן ייקח לי למעשה לעשות את זה בפרוסס אחד, ולצורך הפשטות, כמה זמן ייקח לי לעשות את אותה פעולה מורכבת, כאשר אני מחלק אותה למעשה לשניים. כלומר, נגיד כאילו פרוסס אחד נגיד יעבוד לי על החלק הזה של המערך, ופרוסס אחר יעבוד לי על החלק הזה של המערך. עכשיו, זה שהם עובדים, הכל טוב ויפה, מה אמור להיות בפרוסס ההורה? בואו ננסה לחשוב. קודם כל, פרוסס ההורה כמובן אמור להמתין לכל פרוסס כזה אחד בפני עצמו שיסתיים, כדי שהוא יחזיר לו פה תוצאה, נכון? הסכימה של החלק הזה של המערך, אוקיי? נגיד S1, ופה הוא יחזיר לו את S2, נכון? אבל בסופו של דבר, זה שיש לי פה את התוצאה של זה, וזה שיש לי את התוצאה של זה, עדיין זה לא מספיק. למעשה פרוסס ההורה גם כן יהיה אמור להמתין, עד שבוודאות אחרי זה כל הפרוססים עצמם למעשה מסתיימים, נכון? ולמעשה לחבר לי את זה ואת זה, נכון? נחבר לי את זה ואת זה, ואז באמת סכמתי פה למעשה כל אותו המערך, אוקיי? אז יש פה למעשה שני סוגים של המתנות, פעם אחת עבור פר פרוסס ועבור כל הפרוססים. אנחנו נעשה את זה בכל אחד, אבל זה הרעיון עצמו. אוקיי? עכשיו איזושהי הערה חשובה. אני הולך לעשות משהו כזה מצחיק, כי עוד לא למדנו בקשר על אותו IPC, אוקיי? על Inter-Process Communication. וגם כבר אנחנו דיברנו כבר על סטטוס קוד, כבר בשיעורים האחרונים, אז אמרתי אולי נעשה משהו כזה מעניין, שלא נראה לי שקיים כזה באינטרנט. ומה שאני רוצה לעשות זה כביכול להשתמש בכביכול שיתוף של מידע בין פרוססים דרך הסטטוס קוד. למרות שלא אמורים לעשות את זה, כי בגדול התפקיד עצמו של סטטוס קוד, מה שהוא אמור לעשות, זה פשוט להגיד לפרוסס ההורה שאמור להשגיח בפרוסס הילד, איך למעשה פרוסס הילד יסתיים. אם הוא יסתיים כביכול בהצלחה, ואם הוא יסתיים כביכול עם איזושהי שגיאה, אוקיי? אז זה מה שהוא אמור להחזיר, אבל אמרתי אני רוצה לעשות משהו כזה מעניין, שבואו נעשה פה איזשהו גם כן, כי ככה גם כן אנחנו נלמד איך למעשה לשלוח ואיך גם כן לקרוא, ואת כל הסיפור הזה עם ההמתנה בפרוסס ההורה, על מנת לקבל את הסטטוס קוד, אוקיי? וגם כן אנחנו נעשה סוג של תקשורת, עוד פעם לא אמורים לעשות את זה, וגם אני אראה לכם איזושהי הגבלה בקשר, זה כזה דבר, אבל זה נחמד יהיה להראות פה את הדברים האלו.
אבל אנחנו נעבוד פה על אותו רעיון מבחינת הרעיון הכללי. אוקיי? אז בואו רגע נתחיל לראות. אז בואו נראה. קודם כל, אז הגודל של המערך שרציתי ליצור זה 25. עכשיו, למה כזה קטן? אני רוצה לבצע, אמרנו, פעולה מורכבת, נכון? אז הייתי כמובן מעדיף שהוא יותר גדול, כדי שנוכל לראות את הדברים. הקטע עצמו זה שאם אנחנו מדברים על הסטטוס קוד, אוקיי? יש לו למעשה איזושהי הגבלה. ההגבלה שלו למעשה שיש לו טווח מסוים. יש לו טווח בין 0 ל-255. אם אנחנו נעבור אותו, התחילו לקרות כל מיני בעיות בקשר נגיד לכל מיני מקרואים ודברים כאלו שנתחיל לבדוק את הדברים, אוקיי? בכלל אולי ברציונל עצמו איך עובד אותו הסטטוס קוד, אוקיי? אז לכן אני לא יכול להחזיר מפרוסס איזשהו סטטוס קוד שהוא יותר גדול מ-255 כי אחרת יהיו לי בעיות. אז מה שאני רוצה לעשות את הסכימה עצמה, כי למעשה הסכימה מה שאני אעשה, נגיד, נכון, אמרנו פרוסס אחד יעבוד פה נגיד על חלק של מערך, אסור לי שהוא יהיה כאילו ככל נגיד יהיה אותו ה-X שלי או אותו בוא נקרא לזה S, כאילו כביכול סכום, הוא צריך להיות קטן שווה, אם תרצו אם אני לא טועה, ל-255. אם אני עובר את זה, תהיה לי בעיה. אז בחרתי פה מספרים קטנים שאני לא אעבור. נראה לי הכי גדול ביניהם השתי חלקים האלו, כי חילקתי את הפעולה הזאת למעשה ל-2, תהיה 205, ככה שאני לא עובר. 205, 220, משהו כזה. אבל אני לא עובר. בכל מקרה, אז זה איזושהי הגבלה מסוימת. עכשיו, בואו נתחיל לדבר על אותה הסאב רוטין, כביכול אותה הפעולה שתבצע לנו את אותה תת פעולה של הפעולה המורכבת. אבל אני אשתמש באותו הסאב רוטין קצת בצורה כזאת אולי נראית מוזרה, כי אני רוצה גם כן שזה יתאים לנו לקוד של אם אני מריץ את מפרוסס אחד, ואם אני מריץ את זה בכמה פרוססים, במקרה הזה 2. אוקיי? אז בואו נראה את אותו סאב רוטין. אז מה שהוא למעשה אומר, אני למעשה שולח לפה איזשהו מערך, ואני אומר לי פה מהיכן אני רוצה להתחיל עד היכן. כביכול, כאשר אני עובר פה על המערך, אז השאלה עצמה מהיכן אני רוצה לסכום עד לאן, אוקיי? אז זה כביכול מה שאני אומר, ועכשיו משהו חשוב, בגלל שבסופו של דבר אני הולך להחזיר עם זה ערכים, אז אני כבר אחזיר את זה למעשה כהקצאה דינמית, כבר שאני מקצה לי את זה, אוקיי, ואז אני יכול להעביר ולשחרר דברים, ככה שלא יהיה לי בעיות, כי עוד הפעם אולי בצורה רגילה זה קצת נראה טיפשי, אבל צורך העניין אולי במולטי פרוססינג יש איזה טיפה יותר כזה, קצת יותר מובן כזה, אוקיי? בכל מקרה, מה אנחנו למעשה עושים? עושים את הדבר הבא, אז אני אומר, אני רוצה כרגע להקצות לי מקום על גבי הרמה, עוד פעם שאני יכול לגשת אליו גם מחוץ לזה, אוקיי? אז אני קורא לזה בקיצור למצביע וסם, ואני משתמש בקלוק, כי בכל מקרה כבר במקום לעשות מעלוק ואז לעשות סם שווה לאפס, אז אין לי כוח, אולי זה טיפה יקח יותר זמן, אבל יש לי זמן. אז אני אשתמש פה עם קלוק, ואני אומר שאני רוצה רק למעשה אינטג'ר כזה אחד, אז עוד פעם, נקרא כמו של אינטג'ר, ונוצר לי פה אותו הדבר, אוקיי? אותו המקום הזה על גבי הרמה. כמובן, לא בדקתי פה כרגיל אם זה הצליח או לא, אבל אין לי כוח ומבינים את הרעיון. עכשיו, דבר אחר שאנחנו צריכים לקחת בחשבון, אנחנו אמרנו שאנחנו רוצים למדוד זמנים, אוקיי? אז אני אעצר לי פה שני משתנים, אוקיי? טיק וטוק, אוקיי? שיהיה למעשה, אני איתם למעשה יתחום את אותו הקוד שאני רוצה למעשה למדוד. ופה אני למעשה לוקח את הקלוק עצמו, אוקיי? שבאותו רגע נתון. וברגע שאני מסיים פה את אותו הקוד שאני רוצה, גם כן אני קורא לאותו הקלוק, כמובן שזה והזה יהיה הפרשים של זמן, כי הדבר הזה לוקח זמן, אוקיי? עכשיו כדי ממש לקבל את זה בשניות, אז אנחנו עושים למעשה את ההפרש, שזה הטוק פחות טיק, ומחלקים את זה פה עם איזשהו define, אתם יכולים לראות שזה clocks per second, אוקיי? והדבר הזה אנחנו צריכים להמיר אותו למעשה לדאבל, ומדפיסים את זה ואז יודעים בדיוק כמה זמן זה לקח לנו בשניות. אז תשימו לב, אני בכוונה עושה בשביל גם כן כמה שפחות כאילו כמה שיכולתי יותר, להפחית את העניין עצמו של למדוד את ה-overhead. אוקיי, שאם באמת לוקח הרבה זמן ליצור פרוסס וזה, אני לא רוצה להחשיב את זה, אני רוצה ממש להחשיב נטו את הפעולה החישובית, של כמה זמן לוקח להריץ את אותו סכימה של מערך בפרוסס אחד, לעומת כמה לוקח לי נגיד בשני פרוססים, אבל בלי היצירה שלהם. כלומר, נטו, רק החישוב הזה עצמו. אוקיי? לא כל שאר הדברים שקורה אפילו בלי הקצאה, בלי כל זה, ממש נטו רק הדבר הזה. אוקיי?
ככה שנראה באמת אם יש איזשהו שינוי ואם באמת יוצא מזה משהו, אוקיי? בכל מקרה, אז זה לגבי הדבר הזה. זה בסופו של דבר אני יכול לעשות return sum, כי עוד הפעם sum הוא לא משתנה לוקאלי, אלא נקצת אותו לגבי הרמה. אוקיי, אז גם כן זה קיים לאחר מכן, אם לא עשיתי פה איזשהו free, ואני למעשה מחזיר פה מצביע לאינטג'ר, אוקיי? אז מצוין, אז אם אנחנו נסתכל כרגע מבחינת התוכנית הרגילה, אוקיי? נגיד אני פשוט, שאני אריץ את התוכנית הרגילה, כאילו בפרוסס אחד, אני לא אריץ פה אז את כל הסיפור מפה, אוקיי? אלא אני אריץ את הדבר הזה, אבל לפני זה, קודם כל, מבחינת המערך עצמו, הנה אתם רואים פה את אותו ARR בגודל של וייס, כלומר בגודל של 25. זה מה שאני למעשה אומר, אני רוצה למלא אותו, כמו שאמרתי, במספרים האלו, כלומר ב-0 יהיה 1, ב-1 יהיה 2 וכן הלאה, אוקיי? אז מה שאני עושה, מאוד פשוט, עובר בלולה על כל המערך, ול-ARR במקום I מוסיף, או שם את הנכון את I פלוס 1, אוקיי? ככה זה ממלא אותו. עכשיו, אחרי שעשינו את הדבר הזה, בואו נגיד נשים את כל הקוד עצמו של המולטי פרוססינג פה בהערות, אוקיי? מצוין. וזה עכשיו כביכול הקוד שלנו היחיד, אוקיי? יצרנו את המערך, ובסופו של דבר מה שאנחנו רוצים לעשות, אנחנו קוראים לאותו הסאב רוטין, אוקיי? שולחים פה את אותו המערך, מהיכן למעשה אני רוצה להתחיל ממש מההתחלה שלו, ועד היכן למעשה עד הסוף שלו. כי אנחנו כרגע עושים את זה בפרוסס אחד, אז אני רוצה ממש לסכום את הכל במכה אחת, אוקיי? ואותו הסאב רוטין, כמו שאמרנו, הוא למעשה מחזיר לנו פוינטר, הוא מחזיר לנו מצביע, אותו כתובת בזיכרון שנמצא שם אותו הסם, או הסכימה של אותו המערך, אוקיי? אז אני שם אותו פה ואתם רואים באיזשהו מצביע שקראתי לו טמפ, אוקיי? ואני עושה עליו ב-reference, אני למעשה מקבל שם את הערך עצמו שיושב שם, כלומר את הסכימה עצמה של כל המערך שחישבנו באותו הסאב רוטין, ושם אותה בתוך אותו המשתנה הלוקלי, אז זה סם, אוקיי? ואז אני למעשה סוף סוף יכול לשחרר את אותו הטמפ הזה למעשה מהזיכרון, אוקיי? ואני מדפיס לי פה את אותו הסם שלמעשה קיבלתי, אוקיי? אז מה שאני כרגע אמור לראות, שאני כרגע אריץ פה את התוכנית, עוד משהו אחד, אגב, כדי שנוכל לראות טיפה דברים, אז עשיתי פה גם כן סליפ אחד, אוקיי? ככה עוד הפעם, יש לנו הגבלה של, כמו שאמרתי, של עד 255, ולכן אני מוגבל פה כי עשיתי עוד הפעם שהדבר הזה למעשה עולה, אז כמובן כמה אני מחבר יותר ויותר תאים, ככה הדבר הזה יותר עולה, ואני מגיע לזה. אז אני לא יכול לעשות פה מספר גדול, כי עוד פעם אני עובד בסטטוס קוד ולא באמת באיזושהי תקשורת שאמורים לעבוד איתה. אז כדי שאני אוכל רק להראות את זה, אני אעשה פה סליפ אחד, אוקיי? ככה שנראה את ההמתנה עצמה, כאילו, ככה שנראה את ההבדל עצמו של הדברים, של בין פרוסס 1 ל-2 בצורה יותר טובה. אז ככה. בואו נסתכל, אם אני למעשה מריץ את זה, זה למעשה אמור להדפיס לי כמה זמן לקח לו, כאילו בפרוסס אחד. כמה זמן לקח לו בפרוסס אחד להריץ פה את למעשה סכימה של כל המערך, אוקיי? וגם כן מה התוצאה עצמה. אז אם אני מריץ את זה, בואו נראה. אני אקח את הזמן, כאילו פעם בגלל הסליפים האלו שעשיתי. תחשבו הרי כל חיבור כזה של עוד תא, זה עוד פעם סליפ, ועוד פעם סליפ, כל פעם כל חיבור תא כזה. אז אקח כמה שניות. אוקיי, אז הנה, פה הסאב רוטין שלנו, וזה מה שזה הראה לי. אוקיי, זה התוצאה שקיבלנו מבחינת הזמן שלקחנו לעשות את זה. וזאת למעשה התוצאה עצמה. אוקיי? אז בואו נפתח את המספר הזה, רק שנשמור אותו, כי זה חשוב, תפלו את שניהם. בואו נעשה לנו פה נוטפל. בואו נקרא לזה R כביכול רגולר. לקח לנו הזמן עצמו, זה קונטרול C, לא עשיתי את זה, אני לא יודע. כמו שוחר בין ה-Ctrl Shift C. אז בואו נראה, יש לנו פה את זה, ותוצאה עצמה זה 325, אוקיי? עכשיו, בואו נשים את זה בהערות. אוקיי, שמנו את זה בהערות, עכשיו את זה אני אוריד מההערות. וכמובן נסביר לפני זה מה הולך פה. אז כאן אמרנו שאנחנו למעשה רוצים ליצור שני ילדים, אוקיי?
ולראות בכלל לא השתמשתי פה בתור הזה, בפיין הזה, אם לא השתמשתי, אני כבר אבוא איתו, נכון? לא השתמשתי בו, לא? לא השתמשתי, אבל בסדר, אנחנו ששים פה כבר עם שני ילדים, אז בואו נעיף אותו. אז בואו נסתכל. מה אנחנו רוצים למעשה לעשות? אז אחרי שיצרנו פה את המערך והתחלנו אותו במה שאמרנו, אנחנו למעשה רוצים ליצור שני ילדים, או למעשה שני עובדים, אוקיי? אז הנה פה, אני יוצר פה את הראשון, אוקיי? אני עושה את child, ואני קורא למעשה אותו system call for, ולchild אחד, למעשה, אם לצורך העניין אנחנו מדברים על מה שרצנו כרגע זה פרוסס הילד, אז אנחנו למעשה נדבר על 0, אוקיי? אז זה פרוסס הילד הראשון שלנו, ואנחנו עוד שנייה נעבור על מה הוא רץ. רק אני רוצה לעבור רגע טיפה פה על ההיררכיה עצמה, אוקיי? אז זה פשוט, אני אפילו צריך לצייר את זה. אז זה למעשה הילד הראשון של ההורה שלנו. עכשיו, במידה והתנאי הזה לא מתקיים, אוקיי? ונגיד הייתי עושה פה באמת את הבדיקה של אם בכלל זה הצליח, אבל בוא נניח שזה באמת הצליח, אז למעשה אנחנו נמצאים בפרוסס ההורה, אוקיי? עכשיו, בפרוסס ההורה אני רוצה ליצור לאותו ההורה למעשה עוד ילד, אוקיי? כלומר, יש לנו פרוסס הורה מלכתחילה, אותו הפרוסס של המעין שלנו הופך את פרוסס ההורה של אותו ילד האחד, ואני רוצה שיהיה לנו עוד ילד אחד, אוקיי? אני לא רוצה שיהיה לנו למעשה 4, כי אם הייתי עושה פה למעשה פורק בחוץ, אוקיי, ולא בתוך אותו הפרוסס ההורה, אז למעשה לפרוסס ההורה היה נוצר פרוסס ילד, וגם כן לפרוסס הילד היה נוצר פרוסס ילד, או אם תרצו נכד של אותו הפרוסס ההורה. שנדבר על זה אולי בשיעור אחר, אבל כרגע פחות קשור. אז כרגע אני רוצה למעשה 3 פרוססים, שלמעשה יש לנו פרוסס הורה, אם אני שנייה אחת אציין לכם ממש בקצרה, אוקיי? יש לי למעשה משהו כזה, יש לי את פרוסס ההורה, אוקיי? יש לי ממנו עכשיו פרוסס ילד ראשון, ויש לי פרוסס ילד שני, אוקיי? זה למעשה היררכיה עצמה, אוקיי? זאת הכוונה מה שאני כרגע רוצה לעשות. אז זה הפרוסס של ילד השני, ועוד פעם, אם עכשיו הפורק עצמו שלו לא מחזיר לי למעשה 0, אז אני מבין שלי פרוסס ההורה. עכשיו, במקרה הזה פה לא כל כך קריטי לעשות פה, אני חושב, את ה-else עצמו, כי בכל מקרה הפרוסס ההורה שלו והפרוסס ההורה שלו זה אותו פרוסס, אוקיי? אבל בגדול אם כבר אנחנו מתחילים להסתדר עם יותר פרוססים שיש פה, יכול להיות לצורך העניין שהוא ההורה שלו הוא מישהו אחר ובלה בלה בלה, אז כבר עדיף לעשות את זה עם ה-if וה-else. אז לכן עשיתי את זה, אבל לפי ההיגיון נראה לי לא ממש חייב לעשות את זה פה במקרה הזה, כי עוד פעם, מה אני למעשה אומר? אני אומר, אוקיי, זה פרוסס ההורה, נכון? ואני יוצר פה עוד פרוסס ילד, אוקיי, ואני כבר עושה פה את האקזיט עצמו גם, כן? אז מה שבכל מקרה הקוד פה שיהיה הוא בכל מקרה פרוסס ההורה. לא כזה חייב, אבל עדיין בכל מקרה עשיתי. גם כן נרשום פה פרנט. אוקיי, עכשיו הלאה. מה בתוך עצמו אנחנו רוצים לעשות? מה אנחנו רוצים לעשות בכל כזה פרוסס ילד? מה הוא צריך העבודה עצמה לעשות? אז ככה, כל ילד למעשה צריך לקרוא לאותו הסאב רוטין ולמעשה לבצע חלק מהעבודה, אוקיי? אז זה נגיד P1, זה P2, אוקיי? אז במקרה שלנו, P1 הזה, נכון? העבודה שלו היא למעשה תהיה, קח את אותו המערך, תריץ לי אותו מ-0 עד 13, אוקיי? כי 25 לחלק ל-2 ב-12.5, אז 13 זה קרוב אולי מכאן, אוקיי? כאילו לחצי עבודה. אני גם בכוונה רוצה כמה שיותר לעשות את זה לחצי, ככה שבאמת אנחנו נראה פחות או יותר אותם שני הפרוססים יסיימו לנו פחות או יותר באותו הזמן. בכל מקרה, אז הוא יעשה את החצי הראשון של המערך, אוקיי? ויחשב שם עם הסכימה שלו, נכון? כי זה עוד פעם מפרום ועד אותו הטור. כלומר, מההתחלה ועד ל-13. יחזיר לי פה את הכתובת עצמה של אותו סאם לגבי טמפ. סאם, אני עושה פה די-רפרנס, כמו שדיברנו קודם, שם פה את אותו הסאם, זה יכול לעשות פרי, ובסופו של דבר, תראו את החלק המעניין, אני משתמש בסטטוס קוד למעשה אני משתמש בסטטוס קוד באמת התקשורת שלנו, אוקיי? למרות שעוד פעם, לא כזה אמורים לעשות את זה, אבל זה נחמד ככה לראות את זה, כי אנחנו נלמד גם כבר תוך כדי דברים. אז בואו נראה, אני אעשה בתוך האקזיט עצמו, כאשר למעשה הוא מסתיים, אתם רואים, אני מחזיר פה במקרה הזה את אותו הסאם. אוקיי? אז במקרה הזה, כאשר הפרוסס נגיד מסתיים בהצלחה, נכון? מה שבגדול אני מחזיר אותו הסטטוס קוד שלו, זה במקרה אותו הסאם שלמעשה אמרתי לו לחשב. אוקיי? עכשיו אותו הסיפור גם כן בילד השני, זה בדיוק אותו הקוד, רק שהוא עושה חלק שני של המערך, נכון?
הוא מתחיל מ-13 ועד למעשה 25, כלומר עד הסוף שלו. למעשה שניהם רצים במקביל, אוקיי? ובגלל שיש לי עכשיו שני עובדים או שני ילדים למעשה שעובדים לי על אותה פעולה המורכבת, יש לי עכשיו במקום אחד, יש לי שניים שיעבדו, נכון? ועוד הפעם, יש לרשותי, אמרנו, את החומרה עבור זה, אוקיי? יש לי אפילו יותר, אם הייתי רוצה והייתי יכול לקצר יותר את הזמן, אבל בשביל לסבך את הכל יותר די. אז כרגע זה אמור לקצר לי את הזמנים, אוקיי? עכשיו, משהו אחד חשוב שצריך להבין, בואו רגע נראה עוד הפעם מבחינת זמנים, אז זה ייקח לי, נגיד, Z1, זמן אחד, או טיים אחד, T1, טוב? בואו נגיד T1, בסדר? זה ייקח לי T2, אבל לא לשכוח שפרוסס ההורה אמור גם כן להמתין ששתיהם יסתיימו, נכון? ובסופו של דבר הוא אמור לחבר בין, נגיד זה S1 ו-S2, נכון? הוא אמור לחבר ביניהם, וכאשר הוא מחבר ביניהם זאת גם פעולה חישובית שקשורה לאותה פעולה החישובית הזאת כאן, זה חלק מאותה פעולה המורכבת. אז גם זה ייקח איזשהו זמן מסוים, T3. עכשיו, ה-T3 הזה למעשה יתחלק לנו לכמה. למה הוא יתחלק לכמה? כי אנחנו למעשה נראה שאנחנו מוסיפים כל פעם לאיזשהו משתנה את אותו ה-S של אותו חלק, תלוי כמה חילקנו. במקרה הזה אולי S1, S2, במקרה הזה פה S3. זהו. אוקיי? אז אלו מבחינת הזמנים, אנחנו צריכים לחשוב על שלושת הזמנים הללו. אוקיי? בעוד שפה אנחנו מדברים פה רק על זמן יחיד. עכשיו, מה שכן חשוב אבל להבין, שזה מאוד מאוד חשוב להבין אפילו, בסדר, דיברנו על זה שיש לנו גם כן את אותו ה-T3 הזה שמורכב מכמה דברים, אבל לגבי החלקים העיקריים שלוקחים, זה באמת הזמן, אותו T1 ואותו T2, אנחנו צריכים להבין שזה שני פרוססים שרצים כרגע במקביל. זאת אומרת, אם זה לקח נגיד לדוגמה 10 שניות, או הוא לקח 8 שניות, אז השאלה שנשאלת כמה זמן כרגע לקח להם למעשה לבצע את העבודה, זה לא 18, זה טעות. התשובה עצמה זה 10, זה יותר נכון לא ככה, זה למעשה התשובה עצמה היא 10. אוקיי, למה 10? שני הפרוססים האלו כרגע רצים במקביל. הוא סיים ראשון, הוא סיים שני, אוקיי? אבל הם פחות או יותר כמעט מתחילים אותו הזמן, אולי ממש הבדל ממש קטן. אז בגדול, בוא נגיד, אנחנו לוקחים כמובן את המקסימום, שזה 10, אז אם אנחנו שואלים, לצורך העניין, התחלנו נגיד פה איזשהו זמן, אוקיי? התחלנו פה, לא יודע, השעה עכשיו היא 8. אוקיי, 8:00. לקח לנו, בוא נגיד שזה דקות, אוקיי? אז לקח לנו, אם שואלים כמה זמן העבודה לקחה לנו בסופו של דבר 8 ו10 דקות, נכון? אנחנו הולכים לפי, נכון שהסתיימה העבודה, בסופו של דבר הסתיימה העבודה. כאשר ההוא סיים, בדיוק, לא בדיוק הסתיימה פה עבודה, כי יש פה גם כן עוד איזושהי עבודה לבצע, נגיד למנהל או משהו, אתם מבינים את הרעיון, אוקיי? אז זה לגבי הזמנים עצמם, איך אנחנו צריכים להסתכל על זה. אז אמרנו, לגבי האקזיט עצמו, אני מחזיר שם, אתם יכולים לראות אותו, שמתי אותו החלק שאני למעשה מחשב. עכשיו, בסופו של דבר, בתוך ה-S עצמו, שזה באמת החלק היותר מעניין, מה אנחנו למעשה רוצים לעשות. אז קודם כל פה יהיה לי פה אותו סם, אוקיי? איזה שאתה משתנה, שלתוכו אני למעשה אחשב את כל הסמים השונים שמגיעים לי מכל, זה למעשה כל התוצאות של פרוססי הילדים, אוקיי? עכשיו, כמה דברים שאנחנו צריכים לקחת בחשבון. יש לנו למעשה שתי שאלות. אמרנו, יש לנו פה למעשה פרוסס ההורה, שני דברים שהוא אמור למעשה לעשות. קודם כל, להמתין לפרוסס ילד. ברגע שהוא למעשה מת, לבצע שם איזשהו קטע קוד, נכון? בתוך הקטע קוד הזה למעשה לקחת את הסם של אותו הילד, נכון? פרדס אחד, יכול להיות S2, תלוי מה יש שם. אז אנחנו צריכים דבר כזה שיקרה. גם בנוסף, אנחנו צריכים לקרות מצב, או לעשות שיגרם מצב, שפרוסס ההורה ימתין לכל הפרוססים שיכול למעשה לחבר S1, S2 וכו' וכו'. כלומר, הוא אמור לעשות שני ביצועים של המתנות. אז קודם כל, אם אנחנו מסתכלים באופן פרטני, איך אנחנו קודם כל מפרוסס ההורה למעשה ממתינים לאיזשהו פרוסס ילד. אז אנחנו עושים את הדבר הבא, אנחנו אומרים קודם כל wait. עכשיו, בואו נגיד שכרגע שלחתי פה נעל, כדי לא לסבך אותנו, אנחנו עוד שניה ניגע בזה, אוקיי? עשיתי פה wait, נעל. בסופו של דבר אני אומר גדול מ-0. עכשיו למה? מה שלמעשה קורה, אותו ה-wait הזה, נכון? בגדול, הוא למעשה אומר שפרוסס ההורה כרגע נכנס למצב של המתנה. אוקיי?
הוא נכנס למצב של המתנה, כלומר, אותו הפרוסס יצא לי מאותו ה-ready queue, נכון, ולמעשה מעבד לא מריץ אותו. ברגע שבאמת פרוסס, נגיד, זה סיים, אוקיי? מה שקורה לי, ונגיד, כאילו, עוד פעם, אני למעשה פה מחכה פה לכל הפרוססים שימותו, אבל אנחנו עוד שאני אגע בזה, אבל בכללי, מה שקורה לנו, נכון, נגיד הפרוסס הזה לצורך העניין מת, אז מה שלמעשה קורה לי, חוזר לי פה אותו הפרוסס ID, אוקיי? הדבר הזה למעשה גדול מ-0, אוקיי? חוזר לי פה איזשהו פרוסס ID של אותו פרוסס שמת, ואז למעשה אני נכנס פה לתוך אותה לולאה, אוקיי? אז הלולאה, כלומר איטרציה כזאת של הלולאה הזאת, זה למעשה כאשר ילד מת, אוקיי? סיים, איך שתקראו לזה, לא משנה, אוקיי? אז זה כאשר פרוסס למעשה, פרוסס ילד למעשה מת. עכשיו, אנחנו רוצים, כמו שאמרתי, גם לא סתם אנחנו עושים את זה פה בלולאה, אנחנו רוצים לחכות, גם כן, כאילו, אנחנו רוצים שני מצבים. קודם כל, כאשר פרוסס ילד כזה מת, אנחנו רוצים לקחת ממנו את התוצאה, נכון? אבל גם כן אנחנו רוצים לחכות שכל הפרוססים, הילדים למעשה ימותו, ואז למעשה יש לנו את כל התוצאות ביד, ואז לחבר ביניהם, נכון? אז איך אנחנו עושים את זה? אנחנו אומרים משהו כזה. בסופו של דבר, wait, היא מחזירה לנו את ה-process ID של process כאשר הוא מת. היא מחזירה לנו, אגב, -1 במידה וזה error, ואם באמת רוצים לקחת את זה בחשבון שיכול לקחת error, מה שאני לא עשיתי, יש error, נראה לי נקרא no child, או משהו שאפשר גם כן לקחת בחשבון. אבל עוד פעם, אתם רואים, אני טיפה מחפף, כמו שפה נגיד אני לא בדק עם ההקצאה צלחה, ופה אני לא זה, אז בואו נגיד שאין לי שום טעויות, אוקיי? ולמעשה ה-1, כאילו, איזשהו -1, או למעשה המספר שלי שאני מקבל פה, זה למעשה קורה רק כאשר אין לי למעשה עוד יותר פרוססי ילדים להמתין להם. בסופו של דבר wait אמור להמתין לפרוסס ילד, אבל אם לא קיים עוד לא אותו הפרוסס הזה למעשה פרוססי ילדים, אז חוזר לי פה לצורך העניין -1, אוקיי? ולכן אני בודק כל הדבר הזה שחוזר לי פה הוא למעשה גדול מ-0, כלומר יש לי פרוסס ילד שאני עוד אמור לחכות לו, ואם למעשה זה מחזיר לי -1, או מספר שלי, אני לא בדיוק זוכר, אבל זה -1, ש-1 אגב הוא מספר שלי, זה בסדר. רק אז באמת אני יכול לצאת מהלולאה, כי אין לי יותר פרוססי ילדים למעשה לבצע עליהם. ואז אני כן יכול לעשות את הדבר הבא, אני אומר, אוקיי, אז אלו כל התוצאות שאני כרגע עסקתי מכל הפרוססים, כולם למעשה הסתיימו, כל הפרוססי הילדים, ואז למעשה אני מדפיס פה את התוצאה הסופית שלהם. אוקיי? עכשיו, כאשר למעשה אנחנו נמצאים בכל פרוסס ילד כזה שמת, מה אנחנו למעשה עושים? בואו נתחיל להיכנס פה לבתוך. אז קודם כל אני רוצה באמת לדעת, כי תשימו לב, אני עושה פה את האקזיט עצמו, אני למעשה שולח אותו כאשר הפרוסס למעשה יסתיים בהצלחה, אז אני רוצה באמת לוודא שהוא יסתיים בהצלחה. אז איך אנחנו עושים את זה? יש לי פה איזשהו מקרו, אוקיי? שלמעשה עוזר לי בקשר לזה, אז אני משתמש פה עם המקרו הזה, שולח לשם, כמעט ושכחתי, אותו הסטטוס, לא דיברנו עליו, כי אמרנו שכאילו, בוא נגיד שאנחנו מדברים כלילה, שאנחנו שולחים שם נל. אז אם אנחנו לצורך העניין רוצים לקבל אינפורמציה, אודות באמת אותו הסטטוס של הפרוסס ילד, אוקיי? כי אנחנו למעשה אמורים להשגיח עליו, אז אנחנו למעשה יכולים ליצור פה איזשהו משתנה מטיפוס אינטג'ר, אוקיי? קראתי לו סטטוס, אוקיי? ואנחנו אמורים למעשה לשלוח מצביע אליו. בגלל זה גם כן, אם לא מעניין אותנו באמת מאותו הסטטוס הזה של הפרוסס ילד, בגלל אנחנו שולחים למעשה נל. כי אנחנו למעשה שולחים ככל מצביע ריק, נכון, מביאים את הרעיון. אז פה אנחנו כן מעניין אותנו, למעשה צריך לשלוח לא את הסטטוס עצמו, אלא מצביע לאותו הסטטוס. כלומר, אמפרסנט סטטוס. ובסופו של דבר, הדבר הזה מתמלא באינפורמציה אודות אותו הסטטוס של אותו הפרוסס ילד שלמעשה הסתיים. ועכשיו, כמו שאמרתי, אנחנו קודם כל רוצים בכלל לבדוק שאותו הסטטוס שלנו, אוקיי? בכלל הוא הסתיים כאילו בצורה רגילה, שום דבר, איזשהו שגיאה או משהו כזה או אחר, גרמה לאותו פרוסס ילד למעשה להסתיים או למות למעשה לבד, אלא רק שהוא סיים את הפעולה שלו הוא למעשה מת. אז אני משתמש פה עם המקרו הזה שכאן, ואני שולח שם את אותו הסטטוס, אוקיי? ככה באמת לבדוק שבאמת זה סבבה. עכשיו, אם זה באמת הוא מת בצורה טבעית, אם תרצו, אוקיי? אז באמת אנחנו מבצעים פה את כל הסיפור שלנו. מה אנחנו למעשה עושים? עוד הפעם אני פותח פה את התיק, סוגר פה עם התוק, ומה אני רוצה לבצע? אני רוצה לבצע פה פעולה חישובית, למעשה, לקחת את התוצאה שקיבלתי מאותו הפרוסס ילד נגיד שמת, נכון? ולהכניס אותו פה לתוך איזשהו באפר. במקרה שלנו, אותו ה-total sum, אוקיי? אז בהתחלה היה 0, אז הפעם הראשונה שהפרוסס הראשון או השני לא משנה אחד מהם מסתיים.
אנחנו למעשה פה גם כן בעזרת עוד איזשהו מקרו, אוקיי? הנה אתם רואים, כנראה W, אולי כנראה, טוב, לא יודע בדיוק כמו W, אבל, כי גם פה זה מתחיל עם W, אבל הנה אתם יכולים לראות, exit status. אני ממש יכול לקחת מהדבר הזה את כאילו מתוך אותו הסטטוס הזה, כי עוד פעם, כשאנחנו עושים את ה-wait הזה, בסופו של דבר, כאשר אותו הפרוסס ילד למעשה מסתיים, אז נטען לפה כל המידע עבור אותו הסטטוס שלו. אז אנחנו במקרה הזה רוצים לשלוף משם את הסטטוס קוד, אוקיי? אז זאת למעשה המקרו שאני למעשה משתמש בה. כדי לשלוף את זה, אנחנו למעשה שמים פה את אותו הסטטוס. ובגדול, מה שקורה לי, חוזר לי לפה לתוך אותו ה-total sum, אותו הסטטוס קוד. במקרה הזה שלנו, מה שאמרנו שזה, זה למעשה, נגיד איזשהו פרוסס מסוים עשה פה את הדבר הזה, אז קיבלנו פה לצורך העניין את אותו ה-S1 נגיד, או אותו ה-F2, תלוי מה אנחנו נמצאים. ואנחנו מוסיפים את זה לשם. עכשיו, כמו שאמרתי, אני רוצה לבצע את הפעולה של מדידת הזמן נטו רק לגבי הפעולה החישובית עצמה, אז אתם רואים פה אני גם כן עושה פה פעולה חישובית שקשורה לפעולה המורכבת שלנו, שזה סכימה של אותו המערך. פה אני למעשה סוכם כל פעם לתוך איזשהו באפר, נכון, לתוך אותו הטוטל סם הזה, את התוצאה של פרוסס ילד שלמעשה שמת. ובסופו של דבר, כאשר כולם מתים, נכון, כאשר כולם מתים זה כאשר אנחנו סיימנו פה עם אותו הווייל, אז למעשה אני יכול להדפיס את מה שנמצא לי בתוך אותו הטוטל סם. אוקיי? עכשיו בואו נראה, זה לקח לי הדבר הזה בתוכנית רגילה, הזמן הזה, כמו שאתם יכולים לראות, וזאת תוצאה. עכשיו בואו נקרא לזה, כן? אולי מולטי פרוססינג, אז בואו נגיד שני באמת פרוססינג, כמובן שבאמת יעשה יותר פרוססינג, זה יהיה אפילו עוד יותר מהר. בואו נתחיל להריץ את זה ובואו נראה מה יקרה. אז בואו רגע, כן, הוצאתי את זה מהערות. אז בואו נתחיל להריץ את זה. כמובן לפעם תזכרו בגלל אותו הסליפ זה לוקח זמן. ויותר חשוב, אני רוצה שתראו על המסך מה קורה. ראיתם ממש הבדל של ממש כמעט כלום, ממש בודד. עכשיו למה הדבר הזה באמת רץ מאוד, כאילו זה הדפיס לי את זה ממש אחרי זה, למרות שזה, ראיתם שרצנו נגיד מקודם לקח הרבה זמן, אז כאילו זה לקח עכשיו הרבה זמן, נכון, ההמתנה שעשינו, אבל זה ממש כמעט הודפס, ממש כמעט אחריו, נכון? כאילו, זה הודפס ממש כמעט אחריו. הבדלים ממש קטנים. עכשיו למה זה קורה? תזכרו, רק בואו נפריד את כל הקשקושים קצת. אמרנו למעשה, אוי, אנחנו נמחוק את זה טוב, משנה. אמרנו שלמעשה שני הפרוססים האלו למעשה רצים במקביל, אוקיי? לא יש איזשהו T1, לא יש איזשהו T2, הם מבצעים פה איזושהי פעולה. הוא מבצע חלק והוא מבצע חלק. אז את החלק שלו הוא ביצע ב-T1, הוא ביצע ב-T2, ועכשיו מי שגדול מביניהם, נכון? אז זה מה שהדפס פה למעשה האחרון. אז בוא נגיד אותו ה-T2 נגיד שהוא היה יותר גדול, אוקיי? אז במקרה שלנו, אתם רואים, זה נגיד T1, זה T2. בסופו של דבר כמה זמן לקחה העבודה, זה לא לקח זה ועוד זה, אלא זה לקח הזמן הזה, נכון? כי הם ביצעו את אותה, הם רצים כרגע במקביל, הוא פשוט סיים טיפה קצת יותר מאוחר ממנו. אוקיי? אז זה הזמן בפועל שלקח, אבל גם כן לא לשכוח, יש לנו פה גם כן את אותו הזמן של החישוב עצמו, נגיד של המנהל עצמו, נכון? שזה למעשה הסכימה, נכון? זה S1, זה S2, הוא צריך לסכום אותם, נכון? אז כל פעם שהוא סוכם, זה לוקח זמן מסוים, חלק מאותו ה-T3 שקראנו, נכון? תלוי כמה פרוססים יש לנו. אז ה-T3 שלנו זה כביכול אותו ה-add to total, אוקיי? פה במקרה אתם רואים ממש שלקח מאוד מהר, אפילו לא הצלחנו לתפוס את זה, פה זה לקח טיפה יותר, זה כן הצלחנו לתפוס, אבל עדיין זה מאוד לא משמעותי ביחס באמת לאותם הזמן שלקח לסאב רוטין עצמם. בכל מקרה לסאב רוטין עצמו, או בגדול לכל העבודה שלנו, בגדול לקח לנו 759 ועוד 2. בוא נגיד אז בוא נגיד משהו 760, אוקיי? עכשיו פה נגיד 760, כאילו 0 נקודה, אתם מבינים את זה פשוט. שיפצי. אוקיי? אז זה למעשה הזמן שלקח, בואו נגיד תוצאות יותר מדויקים, אז אולי 61 פחות או יותר, אוקיי? תוצאה עצמה אמורה להיות גם 325, 325, אוקיי? ומה אנחנו למעשה יכולים לראות פה? אתם יכולים לראות שקיצרנו את הזמן בצורה מאוד משמעותית. תראו, זה כמה זמן ועוד זה יחסית משהו פעולה לא כל זה גדולה, אולי מסליף קצת כן.
אבל תראו כמה זמן זה לקח וכמה זמן זה לקח. אז בזכות באמת שביצענו את העבודה לא עם פרוסס אחד, אלא חילקנו את העבודה למעשה לשניים, הצלחנו לקצר את הזמן הריצה של לפחות הפעולה החישובית. עוד הפעם, תזכרו אבל שיש לנו גם כן את אותו עניין של ה-overhead, של היצירה עצמה של אותם הפרוססים, גם זה לוקח זמן, הגרון שלי הלך. גם זה לוקח זמן, ובכללי צריך להוסיף את הזמן עצמה של היצירה והכל, את כל ה-overhead גם כן לפה. ואז באמת השאלה שנשאלת אם חסכנו זמן או לא. אבל כרגע רק כדי להראות מבחינה נטו הפעולה החישובית, כן חסכנו זמן. אז עד לפה להיום הקוד והתמונה יהיו בטור של הסרטון ולהתראות בינתיים.